אתה יודע, מדברים הרבה על התאגיד בימים האחרונים, ובטח תכף נדבר על זה, אבל האמת, ואתה יודע את זה בן, כי אתה כותב על זה הרבה, זה לא התאגיד שמטריד את נתניהו, זה הבריחה הגדולה מכלם העשיהו. והוא פשוט, לדעתי, תשים לב, כמו אסיר נמלט, 4 שבועות, 8 מדינות, איך ג'ול ורן אמר, ב-80 יום מסביב לעולם, זה מה שהוא עושה, הוא פשוט בורח, ואני במקומו הייתי מאוד לחוץ. או שהוא יגמור בחקירות, או שבהפסד בבחירות. מנדלבליט נותן לנתניהו את הזכות להתערב בהליך מסודר נגד ההחלטה שהממשלה בעצמה קיבלה ונגד האינטרס הציבורי, ולכן לדעתי מנדלבליט פה יחזירו לבגץ, יצטטו אותו עצמו, ויש פה דבר מאוד בעייתי. בסופו של דבר זו התנהלות שערורייתית, ארדואנית, בלתי מתקבלת על הדעת, והישראלים לא אוהבים להיות פריירים, וברגע שמישהו עושה עליהם כזה סיבוב, זה ההבדל הקטן בין דמוקרטיה לרפובליקת בננות. דעתי אנשים מתעוררים, למרות שרוב הציבור עדיין, הנושא של התקשורת והתאגיד, עדיין לא נהיר לו. מה שאנחנו רואים כאן זו התפרקות מוחלטת של שומרי הסף, מהאחריות הבסיסית שאנחנו דורשים מהם. עכשיו, זה יועץ משפטי שני. הרי היועץ המשפטי הקודם מנע מהחקירות בנושא של ביבי טורס, שהיו שם עדויות שלמות. פה אנחנו רואים עוד פעם בנושא של התקשורת, אבל אני אגיד לך מה, יש פנדלום כזה. אני חושב שדווקא בגלל שהוא הגן עליו מאוד בנושא של התקשורת, וכאילו הוציא אותו ונתן לו, את האפשרות לעשות את מה שהוא עשה עם התאגיד, שזה שערוריה, אני חושב שאנחנו בדרך לכתב אישום, ושהמשטרה תמליץ עליה, אם הוא יקבל או לא, זה אנחנו נראה, ושאנחנו בעצם בדרך לרעידת אדמה פוליטית.